על מה אדם נקרא גדול? על דברים קלים שהוא קיבל בחינם מההורים? לא. אדם נקרא גדול על התמודדויות ומלחמות שאדם נלחם. אדם נלחם, היה לו בעיה כזאת והוא נלחם בה, ובעיה כזאת והוא נלחם בה, ובעיה כזאת והוא נלחם בה. על זה אדם נמדד. לא אדם שאבא שלו השאיר לו בבנק כסף, והוא הלך ובזבז אותו כל חייו. טוב, יפה, טוב, אשרה, והוא נולד באיזה מזל לבזבז כסף, אבל הוא לא עשה לעצמו כלום. אדם שנלחם ובנה ועשה ולא קיבל ועירים, ובן שקיבל והמשיך והגדיל את זה, ולכן מבני עניים תצא תורה, כי הם אומרים, אין לי כלום, אבא שלי לא היה רב, אני צריך, אם אין אני לי מי לי, יצא תורה. ואדם שחושב, אבא שלי רב, אז אני צריך יכול לעשות כלום, אני נשען על אבא שלי, לא. אדם שלוקח את הכישלונות, את הבעיות שלו, ומהכישלונות, ומכותיך ירפא, זה הדבר הגדול.